Ma się baba, ma się baba, ma się basa baba. לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר עבר, אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל הלילה זו ממה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשר שבו אני אמן צר ואף אחד לא אישי לי קשר רצון של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם תקים לי את העיניים שרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא בוא אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר בטוח כל כך הרבה התמכרויות שבא לי להקיא קפה שחור סיגר דבלי סקס חופרי מי אני מה אני מה מה אני רוצה להיות משה את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעודד מסתיר סימנים שהולך להתמודד עשיתי ציקולי בסוף טורף בשר הבטחתי להצליל לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה קריסטור יסדר לי את הקופסה מוציא עוד טריק זה נשאר על הקופסה מחבר שם לקשר גם בקשע ארבעים חרשי בפגישה ומאשים את הפקחים חולה עם כדורגל אבל לא רואה משחק אבל חורים מה שלא אומר אני דוחף במבט רוצה להיות שמח אבל אם זה נסיום הראש שלי קרח וזה נושא קרוב רציתי ללמוד חמש שפות לפחות בסוף אני לומד לעשות לי הנחות אלוהים תענוגות בחורות לא חסר עצם חסרה לי אחת ומהר אני לא צבוע יש לי חושק הסתכלות לא אני לא משוגע אבל לא תזיק להסתכלות קל לשתוק, לא לדבר להביא סגנון אחר לא למהר, לא לחתר רוצה להתחתן אבל לא להתבגר רוצה לעשן אבל לא להתמגר עמוק בתוך עשור הרביעי לחיי ועל כל השאלות עוד עונה באולי טוב לך אולי, רע לך אולי מבסוט אולי, עייף אולי, רעב אולי אנשים בגיל שלי עושים הון אני עושה ביד וממשיך לרדון חבר'ה בגילים מנהלים את העולם אני יושב מגרבץ, שונא את כולם אין לי כוח לקום, אין לי כוח לישון אין לי כוח לטלוויזיה, לדיסקים, לרדיו, לעיתון קטונתי מנסות לקלוט מה עליי עובר לא בא לי לשתוק, לא בא לי לדבר אנשים בגילים עצור אין לי כוח לחפש, אנשים בגילים דרי אנשים בגילים מתחילים להתרפק ואני אוטוטו מתחיל להתרפק